בין השנים 1951 ל-69 היה חבר מפא"י, שימש כראש המחלקה הערבית של ההסתדרות ומפא"י באזור הצפון, שימש כראש המחלקה הערבית הארצית של ההסתדרות, היה מתאם האגודה היהודית ערבית. עורך דין אמנון נין נכנס לכנסת לראשונה בינואר 67 מטעם המערך, והיה חבר כנסת במשך תקופה ממושכת. בכנסת ה-11 שימש יושב ראש ועדת המשנה לענייני הממשל האזרחי הישראלי ביהודה ושומרון. עורך דין אמנון נין כיהן גם כחבר ועדת החוץ והביטחון. בכירים בקהילה הפוליטית, כמו כן קיים קשרים מיוחדים עם אישים פלסטינים, בעיקר בשומרון ויהודה. עורך דין נין נחשב לאחד המומחים ליחסים בין יהודים ערבים. דובר ערבית ומכיר היטב את החברה הערבית-ישראלית והפלסטינית, וכתב 2 ספרים, המערכת המכרעת ובטרם סערה, שדנים ביחסי יהודים וערבים במדינת ישראל. ב-1999 פרש מהחיים הפוליטיים לאחר 46 שנות פעילות. כיום ממשיך אמנון נין הפוליטיקאי, המשפטן, חבר הכנסת לשעבר ואיש העשייה למען הציבור בהסתדרות, לכתוב מאמרים לעיתון בנושאים שעל סדר היום הלאומי במדינת ישראל ולפעול בהתנדבות למען הציבור, והינו מרצה מבוקש בתחום יחסי יהודים ערבים. על כל אלה ועל עוד אמנון